שלום וברכה, קוראים משה יעקבי, עליתי מתימן לפני כמעט 6 שנים, משפחה ברוכה ילדים, ברוך השם. אנו כאן במרכז קליטה, מה שנקרא, בבאר שבע, אנחנו פה הרבה משפחות. לא חשבנו שנעלה לארץ למקום כזה, אבל זה מה שקיבלנו. כדי לצאת מהמקום האפלה הזה, אנחנו לא יכולים לסבול את המקום הזה. אני מבקש מכל מי שיכול באמת לעזור לנו בנושא הזה. זה ישמח אותנו שזה ממש כמו פדיון שבויים. זה ממש מצווה גדולה לעזור. זה ממש הצלת נפשות פה. יש פה ילדים שהם באמת ירי שמיים והכל. אבל אנחנו גרים במקום כזה שאנחנו קשה לנו יותר להישאר במקום הזה. כמה שאפשר לעזור לנו, אנו מודים לכם מעומק הלב. למרן שר התורה שהצלת אותנו, וזה ממש הייתה גאולה בזכותך. מה יזכו אלה שיהיה להם חלק בהצלת הילדי משפחות תימן? 22 ילדים בסקונה. לראות ולשם לראות ולשם ואיך יהיו הילדים שלהם, וכל הילדים שלהם יהיו תלמידי חכמים. אמן, אמן.